אז מה קורה חברים? אנחנו פה בסרטון פיפא, והסרטון הראשון לערוץ. אני שחקן לא חדש, אבל יש לי קבוצה. החלטתי עכשיו לפתוח עם הקבוצה המטורפת הזאתי. אז יאללה, דבר ראשון, לפני הכל נתחיל עם הקבוצה שלי. אז תסתכלו, אתם יכולים פה להביט בשחקנים שיש לי. יש לי שחקנים באמת טובים לדעתי. יש לי קבוצה מטורפת. יש פה את הספסל, כפי שאתם רואים. יש פה גם עוד שחקנים טובים. והחלטתי לעשות סרטון של פתיחת חבילות. ואני פותח איזה חבילה 2 כאילו. כי זה יהיה ממש קשה. אז בואו נפתח. בואו נראה כמה חבילות יש. בואו נראה כמה יש לי, אז אני יכול לפתוח את זה שבחינם. בואו נראה מה יצא. אני אקח את דיאבי. אוקיי, חבילה ראשונה. ובואו נראה מה יוצא, אוקיי, ניקח את דמפסי. התחלה יחסית טובה. יכול להיות פה 116 או 117. ולא, לא יצא. ניקח את ון פרסי. עכשיו עם אלה אני לא עומד למכור אותם או לקחת בכלל, כי הם גרועים. אבל אני רוצה לעשות פה בדיוויז'ן רייבלס, לעשות פה בפייס אטאק, ונתחיל קצת משחקים, שיהיה קל. רדי? אוקיי, יאללה, אני מוכן. אוקיי, בוא נראה איזה הקבוצה שלי, טיילופ זה השם. שלי יותר טובה נראה לי. כן, בערך שלי די יותר טובה. עכשיו הנה קיליאן. תראו את קיליאן. קיליאן בועט. איזה גול. כבר שער. ובראים עם כדור, איזה גול. 2-0. הנרי, הנה תיארי הנרי, מול ונדייק, הנרי מסתובב, והנרי! 4-0. הנרי! 5! אמבפה 6-0. קיליאן. הנרי! לא קרה! אמבפה כמעט מגיע לריבאונד. אמבפה בועט! אלמדה. 10-1. אחת צריכה. אוקיי, איזה גול. אוקיי, ניצחון ראשון. נעשה עוד משחק, ואז אחרי זה נעשה משחק שלם.
אם אתם שומעים משהו כאן ברקע, איזשהו 4 אנשים מדברים, אז כשנעמד כמו השעה, תרשמו לי בתגובות אם אתם רוצים, אני אעשה לייב של המשחק, אבל זה יהיה כזה, לא כזה יפה, כי אני מראה אותו בחדר, אז יהיה קשה לראות, אבל אני אנסה שיראו. או שאפילו אני אשים דרך הטלפון, אני אשים לכם לראות. וכמעט! ומה? יש! גורצקה לאברהים! ושלוש אחד. זה היה נהדר. אם הייתה יכולה להניף יד וזהו, הכל טוב. זה היה חוסך לנו שעות ושעות של עבודה איטית, משעממת ומתישה. נו טוב, נצטרך לעשות את זה בדרך האיטית, משעממת ומתישה. אפרופו איטיות, איפה קראי? איזה גול. אוקיי, סיימנו, ירדנו ל2. אני אעלה, תסתכלו, אני אראה לכם שנייה. כרגע מנסה לעלות לדיוויז'ן הזה, לדיוויז'ן V, לבורלדקאסט V. אני אנסה לנצח עוד קצת משחקים.